גם האינטליגנט, אחד שהוא לא אינטליגנט, ואחד סתם זיקי. תראה, זה צם נינג'ה. קערה? אוקיי, ובצד, אתה לא יכול לחרבן מתוך ה... להשווה עולם. יאללה, אתה חייב לחרבן מתוך... תותי, יאללה. ואלה. קוראי לי אליי, רוגית. כן, יצאתי די זבל. לא, אתה קורא למעלה, ואז אתה שאתה שאתה להבין את זה למטה. לא, זה ממש מכוער, זה כאילו.